פאבל וניקולה קובלובה, אתם מקבלים את הסמכות שלי כבורר בסכסוך שיש לכם עם שימי אנג'ל? בטח, אסולין, בטח. שני הצדדים מתחייבים לעשות כל מה שאני אגיד? שימי, במשפט אחד, מה הבעיה שלך עם האחים קובלובה? הם הרגו את אח שלי. הם הרגו אבא לחמישה ילדים. ועל מה? על חוב של 150 אלף דולר? דירת שלושה חדרים ברמת גן, על זה הורגים בן אדם? לאן התרזרנו? שימי. איפה הגענו? כמה מילים? בסוף החמורה להורסים. כמה מילים אתה צריך כדי להגיד שהורידו את אח שלך? קובלובה, אתם הורדתם את מורדוך? זה היה טעות. אני דרסתי אותו. איזה מין טעות זאת שדורסים בן אדם? זה טעות זה? אני לא התכוונתי. קשבתי אותו לעץ, והתקרבתי עם המכונית, ו... ברח קלאץ'. אני חושב ששימי ירצה לדעת שקברתי אותו ואמרת עליו קדיש ו... מה נשמע ישראל? דרסת את אח שלי קשור לעץ? על חוב בשווי מרצדס VMX ככה הורגים אבא לחמש ילדים? אני רוצה נקמה. אני מחליט מה יהיה פה. אחיך לא שילם חוב? בתורה בפרשת השבוע נאמר, קונה שור ואין מחסה, רוצה אוזנו אל בית אדונו. בעיקרון זה מדאורייתא. שימי, אף נקמה לא תהיה פה. וכסף לא מחפר על פגיעה בחיי האדם. אתה מבין אותי, שימי? תסתכל עליי, אתה מבין אותי, שימי? אני מבין. האחים קובלובה, מהיום כל בוקר אתם מניחים תפילים ומבקשים סליחה מאלוהים. עכשיו תלחצו ידיים. אדם הרע ביניכם מבוטל. בולדוג, עזוב את הטונה. סדר לי מקום בבריכה, אני רוצה לנוח. עוונות תשמור כאן
השם מיהו תינך השם השם שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנונה ממעמקים קראתיך השם השם שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנונה עם עוונות תשמור סליחה